היי, אתה! כן. אני הוא לוחם האנימה, שלמד להילחם במהלכי האנימה, כי הוא ראה רק סדרות אנימה מהחדר שלו. אני מאתגר אותך לדו-קרב! יאללה. אני מקווה שאתה יודע אמנויות לחימה רגילות. במקרה אני יודע. ולא של אנימה. במקרה אני לא יודע אמנויות לחימה של אנימה, רק רגילות. דוד פנה אליי, בוא נעשה סרטון שבו אני משתמש במהלכי אנימה ואתה משתמש באמנויות לחימה. אתה רוצה לנסות לעשות עליי נקצ'ופ, כאילו, ואני הולך לנסות להתחמק. ואני אלחם חזרה בזמן שאתה מנסה לעשות עליי נקצ'ופ. ברור. הוא עובד המהלך שלך? הוא עובד לך נקצ'ופ? הוא עובד? הוא עובד פה? לא, הוא לא עובד. ראית נארטו? 100 שנים של כאב? אני לא מבין, איך אתה מתכנן לעשות לי 100 שנים של כאב? אז זהו, פנטום סטפס זה שאתה הולך בקצב מאוד אחיד. אתה רוצה לראות איך אני יוצר את הפנטום סטפס שלך? בוא תעשה רגע פנטום סטפס. אני לא צריך לתקוף פה נגול לא, לך. אתה לא מוכן לזה. זה לא מהלך בכלל. זה מהלך. אני הולך בקצב אחיד, אתה לא יודע מתי אני אתקוף. ואני גם מתקרב לאט. אז פשוט לא שם לב לזה כי זה בקצב. היי, סליחה, אל תתקיף אותי. סליחה, אדוני, אני לא מעוניין בקרב. אוקיי, מוכן? נו. יאללה, צריך לחשוב. לא, למה אתה תמיד נופל? למה אתה תמיד נופל? אני עומד. אין סיבה שזה יעבוד. אין שום סיבה שזה יעבוד. אתה שמח שרצית לבדוק את המהלכי האנימה שלך כבר? היי, לא להפריע לי. תקשיב, אחד מהם יעבוד עליך ואז אתה תהיה לרצפה. היי, לא להפריע לי. אוקיי, בסדר. צלמי את זה, תעשי פה זום. אל תעשי פה זום. אני גמיש, נכון? אבל מה זה עוזר לך שאתה גמיש? אני רק שומע אותך אומר פה שאני יכול לתפוס אותך עם הרגע. תירגע, אדוני תירגע. אדוני תירגע, אנימה זה לא אמיתי, אדוני תירגע. תירגע. אוף, אני חשבתי שזה ילך הרבה יותר טוב. חבר'ה, זה מה שקורה כשאתה חנון. לא חנון. אתה חנון, ואתה מבזבז את הילדות שלך לראות אנימה, במקום לעשות ספורט. אני עושה 3 מתח. חבר'ה, כל מישהו בין 14 או 15 שרואה את זה ואוהב אנימה, אתם עוד יכולים לא לגמור כמו דוד. תלכו, תירשמו לחוג ג'ודו והכל יהיה טוב. תלך טיפה רחוק, אני אלחש למצלמה מה אני הולך לעשות. תמיד באנימה יש את הקטע שאתה ממש מסיח את דעתו של היריב, איך לבוא אליו עם הדברים הכי רנדומליים בעולם, לזרוק עליו את הבקבוק ניילון הזה, וכזה, סתם בקבוק ניילון. ואז אני אשלוף שקית ההרמונים ואציע לו, ואז אני אנסה לקפוץ לו לגרון שהוא יהיה מופתע. מוכן? מוכן. רוצה הרמונים? אתה בסדר? חבר'ה, אמנויות לחימה עוברות נגד אנימה. מה היה המהלך שלך הפעם? להסיח את דעתך עם ההרמונים. לא יכולתי לפתוח את ההרמונים, זה למה הפסדתי. איזה פוזיציה אתה צריך, אתה מרגיש כשמהלך האנימה שלך יעבוד? מה אני צריך לעשות? אם אני מאחוריך עם רובה. אבל זה לא מהלך האנימה. טוב, אני מוותר. אני רוצה אולי... תן לי קרב אחד. נו. אמיתי, 100% שלך? אני לא אעשה לך אומר, אתה נפצע אותך. אני רוצה לראות כמה קול. מה למדת היום, דוד? מה למדת? יש לה גבולות. אוקיי. ואם אני רוצה לנצח בן אדם שעוד אמנות לחימה, אז להביא נשק. דוד אמר לפני תחילת הסרטון שלו טיפת כבוד אליי, למה חושב שאני חגורה שחורה, אבל אני רק חגורה כחולה. מה אתה חושב על חגורה כחולה עכשיו, דוד? אני חושב שזה כמו ציונים בתואר, שזה לא כזה משנה. מה שאנחנו עושים עכשיו זה קרב שמנים. דוד הולך לשכב שם למטה, ואני הולך להתגלגל עליו, ואז אנחנו נחליף והוא יתגלגל עליי. עליי? פיזית? כן, תלך תשכב למטה. עכשיו אני מתגלגל גם? כן, עכשיו אתה מתגלגל עליי. אני מתגלגל עליך כאילו? כן, אבל נראה לי אפשר לדלג על החלק הזה. סבלתי מספיק. חבר'ה, ככה זה בקרב שמנים, אבל הוא מגיע. אתה פספס.
במלא. מלא, זה היה כל כך מפחיד לראות את זה. בחיים שלי לא ראיתי מישהו גדול כל כך מהר בקרב שמנים. זה הכישרון החבוי שלי. לפחות בקרב שמנים ניצחת. Friendship always wins.皆さん、サブスクライブをする。それとも、マイアニメリスト友達になりますよ。